בואו נדבר על משודרג, סרט מהז'אנר של לימיטלס ולוסי, של תראו אותי מתפתח באבולוציה למשהו גבוה יותר משאר בני האדם, רק בשביל ללכת מכות כמו ארס ואלת. למי שלא הבין את הציניות, ללכת מכות זה דבר קצת פרימיטיבי. קופים הולכים מכות, ילדים הולכים מכות, הייתי מצפה ממישהו שהתפתח באבולוציה לפתור את הבעיה שלו בצורה הרבה יותר אלגנטית. אבל אז לא היה לנו כאלה דברים. Oh yeah. אז הסרט מתחיל בהצגת הבחור הנאה הזה, שמתחיל בשוט טראבלינג של שעה שמלמד אותנו עליו דבר אחד בלבד. הוא סטרייט? עדיין סטרייט. סטרייט אחושרמוטה? סטרייט חומניוקי? קבלו איזה סטרייט? סטרייט. סטרייטלישס. סטרייטוש. אבל מה שתכלס הם ניסו להגיד לנו זה שהוא בחור של פעם. כל החפצים שאתם רואים פה אלו אייקונים גבריים מהמאה ה-20, והסרט מתרחש בעתיד. אממה, עד אותו רגע לא אמרו לנו שזה עתיד בסרט, אז שאני מסתכל על זה מבחינתי זה ההווה, ומה שאני רואה זה סטרייט! אחרי השוט הסופר מתוחכם הזה מסבירים לנו עוד 20 דקות כמה הבן אדם טכנופוב. You do realize that you're talking to a car, right? You want to print a pizza? You want to make a pizza? There's some things that people do better. Please do not touch the steering wheel while the car is in motion. הוא נוסע עם אשתו הכוסית והריקה לאנשהו ומנסה לגרנץ אותה באוטו כי זה מה שסטרייטים עושים, אנחנו עושים סקס בכל מקום, כן, אה! ולא תאמינו, כן אנשים, האוטו הטכנולוגי שלו עושה תאונה וזה הולך יד ביד עם האידיאולוגיה של הגיבור הראשי שלנו שהוא לא אוהב טכנולוגיה. איזה כתיבה חכמה. אז חבורה של אנשים מוצאים אותה מהאוטו, הורגים את אשתו, הופכים אותו לנכה ואז מגיע איזה צוקרברג מהעתיד שלא נראה חשוד. בכלל, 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 ומציע לו צ'יפ שיפתור את בעיית הנכות שלו וישדרג אותו מעין סירי, כמו של אייפון, רק שעובד. הסיבה שהוא בא אליו זה כי הוא מחפש בן אדם נועה שאין לו מה להפסיד, שיהיה מוכן לחתום על סודיות ולעשות את הניתוח הלא פורמלי הזה, כי לעשות את זה באופן פורמלי זה בלגן, צריך אישורים, ובצדק, כי אם יש משהו שלמדנו מסרטים זה לעולם, אבל לעולם, אל תיקחו ניסויים לידיים שלכם. אז עכשיו יש לנו את הבחור הזה שדומה לטום הרדי, שחצי סרט מדבר עם הצ'יפ החדש שלו, סטאם. אוקיי, who's saying that? ממש כמו שטום הרדי מדבר עם ונום, בטריילר של ונום. בעזרת הצ'יפ ואפקט סאונד של שנות ה-90, הם פאקינג מ***ים מלא אנשים מכות. אבל משום מה, עדיין הולכים כמו רובוקופ. אנשים, זה הזמן לעצור את הוידאו, כי מפה יהיו ספוילרים. ונום והצ'יפ יוצאים ביחד במסע נקמה למצוא את מי שרצח את אשתו. כל הסרט אנחנו בטוחים שזה צוקרברג, ביבר, דרקולה, גובלין. אבל לא, מסתבר לאורך כל הדרך שהרע הראשי היה סטאם, הצ'יפ שיש לו על הגב, שעשה את כל המהלך הזה על מנת להתאחד עם אותו גבר סטרייט, משומן, מחוספס, זיין, אך רגיש, ובכך להתפתח למשהו חדש באבולוציה, שזה כל כך יהירות אנושית לחשוב שפאקינג צ'יפ שיכול לשלוט בכל כלכלת העולם ירצה להתפתח לגוף האורגני העלוב הזה שיש לנו שמזיע ועושה קאקי ואשכרה יכול למות מהקיצה של יתוש. כן, זה מה שהאינטליגנציה המלאכותית של העתיד תחפוץ, להפוך לגוש חרה מעליך על שניים. זה כאילו אם היה לי את היכולת הייתי משדרג את עצמי לחשופית, כי זה כל כך כיף לחיות בגג שנה ולהשאיר שובל דוחה של ברטולין. אוהב אתכם, נשתמע!